פרשת השבוע, פרשת תצווה, שנת תשע"ה. השבת גם נקראת שבת זכור, על שם הפסוקים שנקרא להפטרה מפרשת כי תצא. זכור את אשר עשה לך עמלק בדר בצאתכם ממצרים. והיות ובשבוע הבא יחול פורים, אז אנחנו נדבר היום בסייעתא דשמיא גם על פרשת השבוע וגם על ימי הפורים הבא עלינו לטובה, ובעזרת השם בשבוע הבא נראה לחזור משהו על ענייני פורים, אולי משהו פרשת שבוע, או נשלב בין שניהם בעזרת השם. הנושא שאנחנו רוצים לעסוק בו היום זה הצבע שנקרא תכלת. זה הנושא שנעסוק בו היום, וכדי להגיע אל התכלת נפליג למחוזות אחרים, ובעזרת השם נחבר את כל הקצוות. נתחיל בעזרת השם בפרשת השבוע ונעבור בסייעתא דשמיא אל מגילת אסתר. בפרשת השבוע עוסקת התורה בעניינים הקשורים לבגדי הכהנים. אומרת התורה בתחילת הפרשה, היא מונה את הבגדים של הכהן הגדול ושל הכהן ההדיות, והתורה כאן מדברת בהרחבה גדולה על עיני הבגדים, והפסוק השני בפרשה, ועשית בגדי קודש לאהרון אחיך לכבוד ולתפארת. בגמרא, במסכת מגילה, בדף י"ב, אומרת הגמרא, שהאחשוורוש, בשעה שערך את המשתה במשך 180 יום, היה לבוש בבגדי כהן גדול. כך אומרים חז"ל, בהראותו את עושר כבוד מלכותו ואת יקר תפארת דולתו, ימים רבים, 80 ומעט יום. אומרת הגמרא, אמר רבי יוסי בר חנינא, מלמד שלבש אחשוורוש בגדי כהונה ונתעטף ועמד. כתיב הכה, כתוב במגילה, את יקר תפארת גדולתו, וכתיב הטעם, כתוב במגילת אסתר, כתוב בפרשת השבוע, ועשית בגדי קודש לאהרון אחיך לכבוד ולתפארת. אז מכאן לומדים חז"ל שאחשוורוש ישב עם 8 בגדי כהן גדול. הרוקח, וכך ראיתי כמביאים עוד כמה וכמה ספרים, אומרים שהאות חטא במילה חור היא אות חטא רבתי, יש שם אות חטא גדולה, ואות החטא הרבתי באה לומר שהוא לבש 8 בגדי כהן גדול. כך דורשים חז"ל. בספר יפה ענף אומר שגם ושתי במשתה שהיא ערכה לבשה בגדי כהן גדול. אינני יודע אם היו שם שתי מערכות של בגדים או בגד אחד שפעם אחשוורוש לבד ופעם ושתי לבשה, אבל כך כותב הספר יפה ענף. רבותיי, לפני שניכנס לעומק הדברים, רק הערה. אחשוורוש ערך משתה במשך 180 יום. אני לא, כל אחד שואל את עצמו, תגיד, איך אפשר לאכול כל כך הרבה? 180 יום אוכל, וחז"ל מביאים לנו איזה אוכל היה שם, איך הציגו את האוכל, איך הגישו את האוכל, איך אפשר בן אדם, איך הוא מסוגל להכניס לתוך מסיבה שנמשכת 180 יום? ולמה זה בדיוק 180 יום ולא 260? ולמה מה בדיוק 180 יום? התשובה לכך, הזכרנו את זה כבר לפני כמה שנים, כתוב בחז"ל, במדרש שמופיע בשמות רבה, אומרים חז"ל שבכל יום מימי המשתה הציג אחשוורוש 6 מתוך האוצרות שלו. היה לו אוצרות, שהאוצרות האלה היה בהם את כלי המקדש, ובכל יום הוא הציג 6 אוצרות מתוך האוצרות שלו. בגמרא, במסכת שבת, אומרת הגמרא, אין אוצר פחות מ5 כלים. אם הוא הציג 6 אוצרות ואין אוצר פחות מ5 כלים, פירוש הדבר שבכל יום מימי המשתה הוא הציג 30 כלים. זה היה התצוגה מכלי המקדש. הוא עצמו לבש בגדי כהן גדול והציג בפני הציבור את כלי המקדש. בספר עזרא כתוב, סך הכלים שהיו בבית המקדש 5,400 כלים.
אם בבית המקדש היה 5,400 כלים, ובכל יום הוא הציג 30 כלים, יוצא לך ש-5,400 לחלק ל-30, 180 יום. לכן המשתה ערך 180 יום, כי התצוגה הייתה בכל יום 30 כלים, כפול 180 יום זה 5,400. הוא חגג את זה שבית המקדש לא נבנה, ולכן הוא שחרר את הכלים והציג אותם בפני הציבור. הוא עצמו לבש בגדי כהן גדול. באים המפרשים במגילת אסתר, המפרשים על גמרא במסכת מגילה, ושואלים מה השיגעון שאחשוורוש לבש את בגדי הכהן הגדול. אומר העיון יעקב, כי הגמרא אומרת במסכת יומא בדף י"ח, והכהן הגדול מאחיו, דורשים חז"ל שגדול מאחיו בחוכמה, בנוי ובעושר. וכולם היו באחשוורוש, כך אומר הספר עיון יעקב. וזה למאן דאמר שלא היה מי שראוי למלכות כמוהו, הוא היה אדם שבאמת הראוי למלוכה. אבל למאן דאמר, אומר עיון יעקב, שלא היה ראוי למלכות, כי הוא היה חסר דעה, אלא נתן ממון רב כדי לקנות את המלוכה, הוא באמת היה טיפש, אומר עיון יעקב, וטיפשותו בזה שלבש בידי כהונה, זה לא מורה על חוכמה, זה מראה על טיפשות. בספר שמן המור, הוא אומר שהסיבה שהוא לבש בגדי כהונה, כדי להראות לו שיש לו סייעתא דשמיא משמיים. לא רק שהוא זכה כיוון שהוא נשוי לבשתי, אלא יש לו סייעתא דשמיא, לכן הוא לבש את בגדי הכהונה. בספר בניהו הוא כותב, להוכיח שהרכוש שלו אין בו חשש גזל, כמו שבגדי הכהונה והקורבנות, הקדוש ברוך הוא שונא גזל בעולה, אותו דבר הוא אמר, רבותיי, תראו, אני לובש את בגדי הכהן הגדול, אומר, תראה, אין לי שום דבר מן הגזל, הבגדים שלי הגיעו ממקור טהור, ולכן כל הרכוש שלי אינו רכוש שנלקח מן הגזל. אלה הדברים שאומר הספר בניהו. בגמרא, במסכת זבחים דף קפ"ח עמוד ב', בערכין דף ט"ז עמוד א', מובאת דרשה מפורסמת מאוד של רבי ענני בר ששון, שאומר שבגדי הכהן הגדול היו מכפרים על עוונותיהם של ישראל. והגמרא שם מונה כל בגד על איזה אבון היה מכפר. כתונת מכפרת על שפיכות דמים. מכנסיים מכפרים על גילוי עריות. מצנפת מכפרת על גסות הרוח. אבנת מכפר על ערעור הלב. חושן מכפר על דינים. אפוד מכפר על עבודת כוכבים. מעיל מכפר על לשון הרע. עד כאן דברי הגמרא. למה המעיל מכפר על לשון הרע? אמר רב חנינה, יבוא דבר שבקול ויכפר על הכל הרע. היות ובמעיל היו פעמונים, ובשעה שהכהן היה הולך, הפעמונים היו משמיעים קול, יבוא דבר שבקול ויכפר על עבירה שנעשית בקול, אבון של לשון הרע. אלה הדברים שאומרת הגמרא במסכת זבחים ובמסכת ערכין. כמה פעמונים היו? מחלוקת עם 136 פעמונים או 72 כמרות נגעים, הגמרות המפורסמות שעוסקות במניין הפעמונים. מה העניין של התחלת של המעיל שהוא מכפר על אבון לשון הרע? אמנם חז"ל אומרים יבוא דבר שבקול, אבל חז"ל לא מתייחסים באופן ישיר אל הפעמונים. חז"ל אומרים שהמעיל מכפר על אבון לשון הרע, ובא הגמרא להסביר שהפעמונים שעל המעיל מכפרים. אומר מובא בשם הרב שניאור קוטלר, רעיון מאוד מאוד יפה, שמאוד מרומם את הרעיון לפסגות יפות. אומר הגאון רב שניאור קוטלר, אין לך מראה יפה בעולם כמו הים. כשאתה מסתכל על הים, זה דבר מרהיב עין. אדם מסוגל לעמוד, לשבת מול הים, להסתכל שעות, זה מרגיע את הבן אדם, אנשים שצריכים להירגע. הולכים לים, יש אנשים שדווקא מקבלים איזה עצבים, אבל אני אומר באופן עקרוני, אנשים שזקוקים למנוחה הולכים לים. הים הוא מראה מרהיב, אתה מסתכל עליו, נותן מבט, הוא מראה משובב לב. אבל אם תרעד אל חוף הים ותיקח כוס ותכניס את הכוס לתוך המים ותוציא את המים מתוך הים, מה יצא לך שם? לא תכלת ולא מראה מרהיב, שום דבר, מה יצא לך שם? מים דלוחים, מסריחים, מלוכלכים, שאין ביניהם לבין צבע התכלת ולא כלום, שום דבר לא. אתה מוציא משם כוס, אומר הכל דלוח.
אז מה נותן המראה? כל זמן שאתה לא נוגע במים ואתה לא מוציא משם את הכוס, המראה הוא מאוד יפה. אבל ברגע שאתה מוציא משם כוס אחד של מים, זה מאחיר את כל היסוד של המים. אומר הרב שניאור קוטלר רעיון נפלא ביותר. אין בני אדם מושלמים. אין בני אדם מושלמים. לכל בן אדם יש חיסרון מסוים. לכל בן אדם, כמובן שכל אחד מסתכל בראי, אומר, אם מושלם זה אני. נכון, אבל להיות ואין בן אדם מושלם, אז גם לך יש חיסרון. כל אחד יראה את החיסרון שלו, וטבעו של האדם שהוא מקטין את חסרונותיו שלו, ומגדיל את חסרונותיהם של אחרים. גם אם יש לו חיסרון, אז אצלו מדובר ממש כחודוי של מחט שצריך להסתכל עם זכוכית מגדלת. ובאופן עקרוני, הוא בסדר גמור. בוא ניקח מידה של בן אדם. ניקח מידה, קמצנות, פזרנות, איזה מידה שאתם רוצים. המידה של הקמצנות הופכת את הבן אדם להיות בן אדם רע? לא, הוא קמצן. טבע אחד קמצן, מה קרה? הוא ברוך השם קם בבוקר מוקדם לתפילת שחרית ומתפלל בזמן קריאת שמע. ואחרי התפילה הוא נשאר לשיעור ונתפלל מנחה וערבית בזמן, ואחרי הערבית הוא נשאר לשיעור דף היומי ועוד שיעור, ולומד 3 שעות, 4 שעות ביום, וברוך השם מגדל את הילדים שלו תורה ולמצוות. רק מה? כשצריכים תרומות, מה לעשות? הוא מצמצם בהוצאות שלו, קמצן. נו, אז מה קרה? אז זה מוריד מאיכותו של הבן אדם? הוא בן אדם מצוין, ברוך השם לומד ומתפלל ובשומר שבת כהלכתם, מדגדג על קלה כבחמורה, אבל קמצן. נכון, ולכן מה? אז הבן אדם הזה לא בסדר? יש בו מידה אחת שהוא לא בסדר, יש בו מידה שהוא לקוי בה, אבל זה לא דבר טרגדיה. לא טרגדיה. קראתי פעם על אחד האדמו"רים, אני לא זוכר, אם אני לא טועה, זה המגיד ממזריץ', אבל אני לא, אל תתפסו אותי במילה, כי ראיתי את זה לפני כמה שנים. אומר, נכנסו אליו שני בני אדם, נכנס אדם אחד, ואמר, רבי, אומר, במשך שנים, אחי, שיהיה בריא, היה שולח לי כל חודש שק $2,000. ומזה חייתי, ישבתי, למדתי, קיבלתי שק $2,000 כל ראשון החודש, עשה העברה בנקאית. במשך חיים למדתי בכולל, ובזה הייתי גומר את החודש, ברוך השם. החודש הזה אין יותר העברות. הצלתי להם, אדמו"ר משה, מה קרה? אומר, זהו, הגעתי לפנסיה, אני יותר לא נותן כסף. זהו, נשארתי כמו שוקת שבורה. שואל אותו הרבי, לא שאלת אותו, למה? אומר, שאלתי אותו, נו, מה הוא ענה? אומר, הוא ענה תשובה פשוטה מאוד, אומר, אחי היקר, תראה, הגעתי לגיל פנסיה. הגעתי לפנסיה, היות ואני ורעייתי נשארנו בבית. התחלתי לבדוק כמה עולה בית אבות במקרה וחס וחלילה נזדקק לבית אבות. כמה עולה? אמרו לי, זוג עולה 18,000 שקל לחודש. בית אבות. זה במקרה ואנחנו עצמאים, אבל אם חס וחלילה מישהו מאיתנו סיעודי, עולה 20,000 שקל. להחזיק אחד סיעודי, אחד. לקחתי מחשב, עשיתי חשבון, כמה יעלה לנו זוג 18,000 שקל מגיל 65 עד 120. יש לנו 55 שנה, שקללתי את זה, אמרתי, ברוך השם, יש מספיק בבנק, בשביל בית אבות, נשאר עוד ספר במקרה ונהיה גם סיעודי. הוא אומר, תשמע, אני לא רוצה להימצא במצב כזה שפתאום בגיל 98 ייגמר הכסף ואז ישים אותי בכיכר ברטנורה. הוא אומר, לא רוצה. אני בעזרת השם כל הכסף עד הרגע האחרון. מתי אני בעזרת השם סוגר עיניים? כתבתי לך בצבא חלק. מעכשיו אין יותר כסף, אני לא נכנס לסיכונים. טוב, אומר הרב, מעניין, הוא פוחד שהוא יאריך ימים ב-120 שנה, מעניין. אומר הרבי, תקרא לאח שלך, אני רוצה לדבר איתו. טוב, תצא לאח שלו, אומר, הרבי קורא לך. איך שהוא יוצא, נכנסת איזו אישה אחת, אומר, כבוד הרב, בעלי, השם ישמור ויציל. מה קרה? מה יש בעלך? אנחנו ברוך השם, בעלי היקר, אנחנו, או בעלי עובד ברוך השם, מרוויח כל חודש 12,000 שקל, ברוך השם, אנחנו משתמשים בוויזה, הכל מגהצים, ומגעצים נגמר החודש, יוצא 10,000, 11,000 שקל, בערך נשאר 1,000 שקל כל חודש, נשאר ספר, כל מה עושה כל בן אדם, שם בתוכנית חיסכון, הכוח לישיש, הכוח לבקשיש, שישאר משהו לגיל זקנה, בעלי לא מוכן לשמור אגורה אחת לגיל זקנה. אמרתו, מה קרה? צריך בית אבות. אומר, אני לא צריך בית אבות, לא הולך לבית אבות, לא צריך כסף. אז מה הוא עושה עם הכסף? שואל הרבי, מה שנשאר על המקום, הוא לא חכה רגע. אם נכנס המשכורת 12,000 שקל, ירד הוויזה 11,000 שקל, מצלצל לקופת העיר 1,800, אומר לה, אותי 1,000 שקל, תיקחו, אין, יתרת אפס, כל החודש אין לירה. למה? בעלי אומר, גברת, אני הפעם לא יודע מתי אני מת. לא יודע. אם אני מת מחר, מה יהיה? דבר ראשון, כל הכסף אני שולח למעלה, והלך לפניך צדקך.
אומר הרבי, מעניין, בעלך כל הזמן פחד שהוא ימות? אומר, כן, אומר הרבי, תראה שזה דבר מעניין. הוא מפחד שהוא יחיה עד 120, וזה מפחד שהוא ימות מחר בבוקר. הוא אומר, תראה איזה עולם, אחד נכנס אחרי השני, כל אחד חושב משהו אחר. הוא אומר, תקראי לבעלך, נו. בקיצור, בא בעלה, נכנס לחדר, ואחרי זה מגיע גם האח של ההוא, שניהם מגיעים ביחד. נכנסים לרבי, אומר, כן, מי אתה? אומר, אני בעלה של הגברת שהייתה אצל הרבי, והתלוננה שנותן הכל לצדקה. אומר לו, כן, למה? הוא אומר, כי אני מפחד, מחר אני מת, מה? שהוא אמר, שון הכל לצדקה, והלך לפניך צדקך. שואל את השני, מי אתה? אומר, אני אח של ההוא, הפסקתי לו את הקצבה. אומר, למה הפסקת? הוא אומר, הרבי, אני מפחד שאני אחיה עד 120 שנה. אני לא רוצה להישאר במצב כזה, לפני שוקת שבורה. אומר, הקדוש ברוך הוא יושיע את כולכם מהפחדים שלכם. אומר, אתה אל תפחד שתאריך ימים, ואתה אל תפחד שתקצר ימים. אומר, הכל בסדר גמור, אל תפחדו כל כך הרבה. יש אנשים קמצנים, נו מה לעשות, הוא מפחד שהוא יאריך ימים, שחד וחלילה לא יישאר במצב כזה שאין לו ממה לחיות. אז זה אומר שכולו רע? לא, ברוך השם, הוא בחור טוב מאוד. אומר הרב שניאור קוטלר, על בן אדם לא מסתכלים במה שנקרא בשפה של היום במיקרו. במה מסתכלים עליו? במקרו, בראייה רחבה. תסתכל על הים, כשאתה מסתכל בראייה רחבה, תראה כמה הים יפה. אם אתה מוציא מידה אחת, כוס אחד החוצה, תראה כמה זה דלוח. אז אם אתה לוקח את הבן אדם, אתה שם את הפוקוס שלו על הקמצן, זה מראה היום ונורא. אבל אל תסתכל על זה, תסתכל על הראייה הרחבה של האדם. הראייה של הרחבה האדם כמו הים שכולו תחלת. הוא אומר לכן, התחלת של המעיל מחפר על אבון לשון הרע. למה? אומרים לבן אדם, תראה כמה הכהן הגדול יפה, כמה הוא מהודר, כמה נוי יש בו, כשהכל נעשה בתחלת. אל תסתכל אף פעם על בן אדם, על הנקודה הקטנה שלו. אם אדם לא יסתכל על הנקודה הקטנה, הוא לא ידבר לשון הרע. על מה הוא מדבר לשון הרע? שהוא מוציא קוץ אחד דלוח מהאדם, על זה הוא מדבר לשון הרע. אלה הדברים שאומר הגאון רב שניאור קוטלר. אנחנו רוצים ללכת לביאורו הנפלא של בעל הכלי יקר. אומר הכלי יקר, העניין של התחלת שמחפר על לבון לשון הרע, מגיע ממה? מגיע מהעניין של הצבע התחלת בא לעורר פחד מהקדוש ברוך הוא. למה צבע התחלת מעורר פחד מהקדוש ברוך הוא? כי ישנו פסוק בנביא, הקדוש ברוך הוא אמר לים, האותי לא תראו נאום השם, אומר הקדוש ברוך הוא, אשר שמתי חול גבול הים, חוק עולם ולא יעברנו. הקדוש ברוך הוא אמר לים, האומר לים, עד פה תבוא, אמרתי לך עד כאן. באותו רגע שהקדוש ברוך הוא אמר לים עד כאן, הים לא מתקדם, חוץ מאירועים מיוחדים של צונמי, הים יודע, עד פה תבוא. אז הים מאמירה אחת של הקדוש ברוך הוא, אמר הקדוש ברוך הוא, עד כאן, הים לא מתקדם. אומר הכלי יקר, מה אומר הנביא? האותי לא תראו נאום השם, אתה לא מפחד ממני. אמרתי לים משפט אחד, אתה לא זז, הים עומד על עומדו. אתה, מה אתה זז? מדוע אתה מתנוענע? כך שואל הקדוש ברוך הוא את הלשון. אומר הכלי יקר, שמתי לך שני חסמים בפה, שפתיים וחומה של שיניים, ושמתי לך את הלשון שוכבת, לא עומדת. אז למה אתה מדבר כל כך הרבה ואתה לא יודע שצריך לשים מחסום בפה? אומר הספר כלי יקר, לכן אומרים לנו חז"ל שהתחלת שבבגדי הכהן הגדול מחפרים על אבון לשון הרע, כי אם תראה את התחלת שבים, שהים בא כתוצאה מפחד מהדר גאונותו של הקדוש ברוך הוא, שאמר לים עד פה תבוא, מזה תלמד שאדם לא ידבר דברים שאסורים לו. הוא ממשיך הלאה ואומר שברגע שבן אדם רואה את הצבע של התחלת, הוא נזכר בשמיים, וידוע לכולם מה שנאמר בספר קהלת, כי האלוקים בשמיים ואתה על הארץ, על כן יהיו דבריך מעטים. מתי כן לדבר? אומר הספר אוזניים לתורה, זה מה שנאמר, ונשמע קולו בבואה לקודש. כאשר הוא בא לדבר דברי תורה, שם צריך להישמע קולו, שם הוא צריך לדבר. ממילא אדם צריך לשתוק במילי דחולין, במילי דעלמה, ולדבר ולהשמיע את קולו במילי דשמיה. אם אלה הדברים, זה הבגד של הכהן הגדול הנקרא מעיל. במשכן היה עוד דבר שכולו היה תחלת. מה היה כולו תחלת? כתוב בתורה בפרשת במדבר, בשעה שהיו נוסעים במסעות של המשכן, היו מכסים את כלי המשכן, השולחן היה מכוסה, המזבח היה מכוסה, כולם היו מכוסים. במה הם היו מכוסים? היה תחלת ועליהם מכסה אור תחש מלמעלה. היה כלי אחד במשכן שמלמטה היו שמים את התחש
ומעליו היו שמים את המכסה של התכלת. אומרת התורה, פרק ד' פסוק ו', חומש פרשת במדבר. ונתנו עליו כיסוי אור תחש, ופרסו בגל כלי תכלת מלמעלה. למה? אומר המדרש, במדבר הבא, פרשת ד' אות י' ג'. ואף בשעה שהיו נוסעים, לא היו פורסים עליו, לא בגד ארגמן, ולא תולעת שני, ולא בגד כלי תכלת. למה? שהתכלת דומה לים, וים דומה לרקיע, ורקיע דומה לכיסא הכבוד, ללמדך שהארון דומה לכיסא הכבוד. הארון שבו מונחים הלוחות דומה לכיסא הכבוד. לכך נאמר בו כלי תכלת שכולו היה דומה לו. כיסא הכבוד היה כולו תכלת, זה כיסא הכבוד. ולפי שהארון דומה לו, לכך היה בגד תכלת מלמעלה, פניו כנגד הרקיע הדומה לו. ממשיך המדרש ואומר, ועוד נאמר בארון כלי תכלת, מה שלא נאמר בכולם כלי תכלת, לפי שהוא חשוב מכל כלי הכהונה. הדבר הכי חשוב שהיה במשכן, זה היה הארון, אלה הדברים שאומר המדרש במדבר הבא. רבותיי, אני רוצה לעשות ממש בדקה אחת. מגילת אסתר, ופעם נתנו על זה שיעור לפני כמה שנים, אין טעם לחזור על דברים שעסקנו בעבר. מגילת אסתר, אחד הנושאים שעוסקים בה בכל פרק כמעט במגילה, זה נושא שקשור לבגדים. אם התחלנו מה שחזל אומרים לנו, שהכהן, החשברוש לבש בבגדי כהן גדול, אם תלך לשלב הבא, שחזל, כפי שכתוב במגילה, שבשעה שנודע לו למרדכי, מי אמר לו? אליהו הנביא, על פי חלום, נודע לו את הגזרה שהמן מתכנן, מה עשה מרדכי? ויקרא מרדכי את בגדיו, וילבס שק ואפר, ויזעק זעקה גדולה ומרה. קרא את הבגדים. כאשר מגיע הגזרה כבר יוצאת החוצה, והגזרה עוברת לכל מקום ומקום, בכל מקום אשר דבר המלך מגיע, אבל גדול ליהודים, צום ובכי ומספד, שק ואפר יוצא לרבים. כולם לובשים שקים. בשעה ששומעת אסתר המלכה מההתך שמרדכי קרא את הבגדים, היא שולחת לו בגדים להחלפה ולא קיבל. אם נדלג ונגיע עד לרעיון ששאל אחשוורוש את המן, מה לעשות באיש אשר המלך חפץ ביקרו? מיד המן, ויאמר המן בליבו, למי יחפוץ המלך לעשות יקר וגדולה יותר ממני? יביאו לבוש מלכות אשר לבש בו המלך, וסוס אשר רחב עליו המלך, ואשר ניתן כתר מלכות בראשו, ונתן הלבוש והסוס על ידי איש משרי המלך הפרטמים, והלבישו את האיש אשר המלך חפץ ביקרו, והרכיבו ברחוב העיר, וקראו לפניו, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. שוב פעם, השיגעון של המן, ילבישו אותו בבגדים. אם נגיע לקטע האחרון, שכולנו אומרים אותו ביחד, כמעט לקראת סיום המגילה. ומרדכי יצא מלפני המלך, בלבוש מלכות, תכלת וחור, ועטרת זהב גדולה, ותכריך בוץ וארגמן, והעיר שושן צהלה ושמחה. זה השיא של המגילה, כולם אומרים אותו ביחד, הנה הגענו אל הישועה הגדולה, מרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות, אחרי זה הוא קיבל את הטבעת, ואחרי זה הוא קיבל את בית המן, זהו, הגענו לפסגה. רבותיי, הפסגה הזאת, 1,100 שנים עוד לפני שהפסגה הזאת הגיעה, צפה אותה יוסף הצדיק. יוסף הצדיק צפה ברוח קודשו את מה שעתיד להיות בימי מרדכי ואסתר. אומרת הגמרא במסכת מגילה דף ט"ז, לכולם נתן חליפות צמלות ולבנימין נתן 5 חליפות צמלות. למה 5? שואלת הגמרא, אפשר? דבר שנצטער בו אותו צדיק ייכשל בו זרו? דאמר רבא בר מחסיא, אמר רב חמא בר גוריא, אמר רב, בשביל משקל 2 סלעים מילת שהוסיף יעקב ליוסף משאר אחיו, נתגלגל הדבר וירדו אבותינו למצרים. אז זה מה שנותן עכשיו? אתה הולך לעשות מצב כזה שאתה נותן לו עכשיו 5 בגדים יותר מאשר האחים, לעורר בחזרה את קינת האחים? אמר רבי בנימין בר יפת, רמז רמז לו, שעתיד בן לצאת ממנו, שיצא מלפני המלך ב5 לבושי מלכות, שנאמר ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות, תכלת וחור ועטרת זהב גדולה. למעלה מ-1,000 שנים, לפני שקרה האירוע הזה, אומר יוסף לבנימין, תדע לך, אני נותן לך 5 חליפות צמלות, כי אני רואה את הנכד שלך. מה זה כל כך חשוב עכשיו לדבר על העניין הזה של 5 חליפות צמלות? בעזרת השם תיפגשו בעוד חודש כאשר יעקב ירד
למצרים, תשב איתו בסלון לארוחת ערב, תגיד לו בנימין, לא רציתי לדבר בפני האחים, אבל קח עכשיו חמש חליפות במבצע, קח את זה, כי ראיתי ברוח הקודש. לא, הוא עושה את זה שכולם ידעו, ייתן לו נכד אחד, שהנכד הזה ילך עם חמישה לבושי מלכות, שנאמר ומרדכי יצא. מה זה כל כך חשוב עכשיו לידע את זה בפני כל השבטים כולם, שכולם יראו, ולהגביר את הקנאה בין האחים. כדי להבין את העניין, עוד שלב אחד, בסייעתא דשמיא. הזכרנו כבר בעבר כמה וכמה פעמים שקורבנות הנשיאים המובאים בפרשת נשא, כל הקורבנות שווים, ממש אחד אחרי השני, קורבנו קערת כסף אחת, 30 מהשקלה, מזרק אחד כסף, 70 שקל בשקל הקודש, שני מלאים, כולם אותו דבר. אז למה התורה חוזרת על זה? אומרים חז"ל, כל אחד בשעה שהביא את הקורבן היה בחשיבה שלו משהו אחר. אז דיברנו לפני כמה שבועות שנשיא יששכר מה חשב? מופיע שם, ולזבח השלמים בקר שניים כנגד משה ואהרון. אלים חמישה, עתודים חמישה, כבשים חמישה. למה שלוש פעמים חמש? אומר המדרש, נשיא יששכר כנגד חמישה חומשי תורה, וכנגד חמש דיברות על לוח אחד וחמש דיברות על הלוח השני. לכן מופיע שלוש חמישיות. נעבור לנשיא בנימין, הקריב ביום התשיעי, מי היה? אבידן בן גדעוני. ולזבח השלמים בקר שניים. כנגד שני גואלים שיצאו ממנו, מרדכי ואסתר. הוא הביא זבח השלמים בקר שניים כנגד מרדכי ואסתר. אלים חמישה, עתודים חמישה, כבשים בני שנה חמישה, כנגד ותרב מסת בנימין ממסות כולם חמש ידות. ולבנימין נתן חמש חליפות שמלות. הדבר השלישי, ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות, חלת וחור, חמישה דברים. אם ככה, כשעה שנשיא בנימין הקריב את הקורבן שלו, מי זה היה? אבידן בן גדעוני? המחשבה שלו בהבאת חמישה אלים, חמישה עתודים וכבשים בני שנה חמישה, היו נתונים על הספרה חמש, שברה שעה שהכל נעשה אצל בנימין בחמש, גם בטרם מסעת בנימין למסעות כולם חמש ידות, גם נתן לו חמש חליפות, וגם מרדכי יצא מלפני המלך בחמישה בגדים. אלה הדברים שרבותינו מלמדים אותנו. והשאלה, מה העומק הטמון כאן בעניין הזה של חמשת הבגדים שמזה יצא מרדכי מלפני המלך? יש לי שאלה אחת, כן. מרדכי הצדיק. למעשה, אנחנו אחרי הסיום המגילה אומרים ברוך מרדכי. כן. לכאורה חס ושלום וחס, אתה רוצה להגיד, ארור נגיד עליו, למה? הכניס את עם ישראל לצרה גדולה, הוא עמד מול המן, בואו, כביכול הוא רצה להראות את הגבורה שלו, הוא לא שמע בקול של אף רבנים, איך התורה... מרדכי לא שמע בקול של רבנים. של אף רב הוא לא שמע. מי זה מרדכי? מרדכי היה הרב. מרדכי הצדיק. היה הרב. אבל היו גם שם רבנים... הוא היה ראש הסנהדרין. כן. נו, אז מה הוא צריך לשמוע? איך באמת יכול להיות אדם כזה ענק שבענקים, הכניס את כל עמו ישראל בצרה, ממש בצרה, הלא, גם כתוב, לא לסגור את בגויים. כן. הוא עשה את זה, ראש הסנהדרין. ועוד אנחנו אומרים, ברוך מרדכי. בוודאי ברוך מרדכי. נראה, אולי עד סוף השיעור נדבר בזה. אולי. אז זה עד סוף השיעור? יכול להיות היה איזה נקודה... לא היה שום נקודה, שום נקודה, הוא עשה כל מה שצריך לעשות. התושבים שם לא עשו מה שצריך לעשות, הוא עשה בדיוק מה שצריך לעשות. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדברי. טוב רבותיי, בואו ננסה בעזרת השם ללכת לעוד שלב אחד. הכל בנוי על מרדכי ואסתר והכל על הספרה חמש. בואו נלך הלאה. בסיומה של המגילה, אנחנו אומרים את הפיוט שאומרים אותו בכל תפוצות ישראל. שושנת יעקב צהלה ושמחה בראותם יחד חלת מרדכי. עד לפני כמה שנים נתנו שיעור שלם מי זאת השושנה ומי זאת יעקב. דיברנו על זה לפני כמה שנים ונשאיר את זה לשיעורים מי שירצה ישמע בכל הלשון. מה שנוגע אלינו, אנחנו שואלים מה זה עכשיו בראותם יחד חלת מרדכי. אתם יודעים מה הייתה שושנת יעקב צהלה ושמחה? על מה הייתה השמחה הגדולה? כי ראו את מרדכי עם תכלת. ומה היה יוצא עם מרדכי היה יוצא עם צבע בורדו? לא היה שמחה. כל השמחה היה כי הוא יצא בצבע תכלת. מה זה בראותם יחד תכלת מרדכי? הוא היה צבע ורוד. היה מקבל מאחשוורוש, היה מקבל בגד ורוד, וזה היה מה... ורוד לא, מה פתאום? אין שמחה, נכנסנו לדיכאון.
הבא עם תחלת, אומר, אוה, ברוך השם, איזה, יצא עם תחלת, ברוך השם תחלת, מה קרה? אתה יכול להגיד, בירותם יחד שיצא עם חמישה בגדים, מה זה בירותם יחד תחלת מרדכי? ראו אותם תחלת מרדכי, אמרו, אוה, יש תחלת, הכל בסדר גמור. טוב, רבותיי, בואו נתחיל בסייעת הדשמיה, לבאר מה זה תחלת, ואם נבין מה זה תחלת, נבין מה הולך כאן בכל העניין הזה של מגילת אסתר. ידוע מה שכתוב בשם ספרים גדולים, בעיקר מפארי החסידות, שבכל מקום שכתוב מלך במגילה בלי המלך אחשוורוש, הכוונה לקדוש ברוך הוא. כתוב בכמה וכמה ספרי החסידות. אז בכל מקום שכתוב מלך, הכוונה לקדוש ברוך הוא. אם כתוב ומרדכי יצא מלפני המלך, אז פשוטם של דברים, הוא יצא מלפני אחשוורוש. אבל על פי הפשט שאומרים גדולי החסידות, שבכל מקום שכתוב מלך ולא כתוב אחשוורוש, אז מאיפה הוא יצא? יצא מלפני הקדוש ברוך הוא. במה הוא יצא? ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות. מה זה לבוש מלכות? של מי? של אחשוורוש או של הקדוש ברוך הוא? אם אתה אומר שבכל מקום שהוא יצא מלפני המלך, אם לא כתוב שיצא מלפני אחשוורוש, אז הוא יצא מלפני הקדוש ברוך הוא. אם הוא יצא מלפני הקדוש ברוך הוא, אז איזה בגד מלכות לובש הקדוש ברוך הוא? מאיזה בגד הוא לובש? ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות, איזה בגד הוא לובש? אז כולנו יודעים שהקדוש ברוך הוא מתעטף בטלית. יודעים או לא? איפה כתוב שהוא מתעטף בטלית? מה? בטלית. טלית. מה? איפה? כתוב בגמרא, הגמרא אומרת, מסכת ראש השנה. איך הקדוש ברוך הוא הראה לי עוד ג' מידות? מלמד שנתעטף הקדוש ברוך הוא כשליח ציבור. מה מתעטף שליח ציבור? בטלית. אז הקדוש ברוך הוא מעוטף בטלית. אומר המדרש, כאשר הקדוש ברוך הוא לימד את משה רבינו הלכות קידוש החודש, איך הקדוש ברוך הוא היה נראה? מעוטף בטלית, כך אומרת הגמרא. מעוטף בטלית, והקדוש ברוך הוא שם את המלאכים, ואמר לבקשה תעידו עדות החודש, וקיבל את העדות מפי המלאכים, ואמר למשה רבינו, אתה רואה? ככה עושים קידוש החודש. זה כאן בית הדין, מעוטף בטלית, ככה עושים קידוש החודש. חוץ מזה, מה? חוץ מזה, חוץ מהטלית, יש לו מה? תפילין. הגמרא מסכת ברכות אומרת, שואלת הגמרא, איך היה, מה כתוב בתפילין? אז הגמרא אומרת, מה כתוב בתפילין של הקדוש ברוך הוא? מה הראה הקדוש ברוך הוא למשה רבינו? הראה לו קשר של תפילין, הראה לענב, הראה לו את האחוריים, את החלק האחורי, והראה לו את הקשר של התפילין. איך היה אם תלית היה לו על הראש? שם הוא לא הראה לו י"ג במידות של רחמים. ברגע שהוא הראה לו את התפילין, אחרי זה התכסה בחזרה, הראה לו את הקשר לתפילין. אם אתה רוצה, אולי בשיעור שניתן פעם י"ג במידות של רחמים, אז נסביר שהקשר של התפילין מאחורה, משם יוצאים י"ג במידות של רחמים. כי זה עושה לשני רצועות שונות לגמרי מקשר אחד. אבל נשאיר את זה לפשט אחר לגמרי. כרגע, זה מה שידוע לנו, הקדוש ברוך הוא מעוטף בטלית, ויש לו גם ציצית, זה מה שכתוב. אומר הגאון מווילנה, ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות, תחלת וחור. מרדכי יצא עם טלית, שהיה לה תחלת, והיה לה לבן, חור זה צבע לבן. למה חור זה צבע לבן? כי הגמרא שואלת, במסכת מגילה, מה פירוש הדבר חור, כרפס ותחלת? דן הגמרא, דעה אחת אומרת חור מעשה מחת, ודעה נוספת אומרת חזל חור מלשון חיבר, מלשון לבן. אז מרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות, תחלת זה טלית, שהציצית יש בה היא בתחלת, ויצא גם בצבע לבן, כי יש תחותים בצבע לבן. אומר הגאון מווילנה, ועטרת זהב זה תפילין של ראש, ותכריך בוץ זה הרצועות שלהם, וארגמן זה תפילין של יד. אז מרדכי יצא מלפני המלך, אומר הגאון מווילנה, בציצית ובתפילין. כך הוא יצא, וזה הלבוש של המלך. אז כשאם אנחנו אומרים שהמלך הכוונה לקדוש ברוך הוא, ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות, מה הקדוש ברוך הוא לובש? הוא מתעטף בטלית, הוא מתעטף בתפילין, וזה מה שמרדכי יצא. עד כאן ההקדמה, עכשיו נתחיל בעזרת השם להסביר מה זה תחלת. רבותיי, ישנו ספר שנקרא ספר יצירה. אני יודע שכולם לומדים את זה בעל פה, אבל אני רוצה לעמוד על משנה אחת, שאולי לא הגעתם אליו, זה נמצא בפרק ה'. אומרת
אומרת המשנה, ספר יצירה, פרק ה' משנה ת', המליך קוף בשחוק, וקשר לו כתר, וצר בהם דגים בעולם, ואדר בשנה. נו, אפשר לעבור למשנה הבאה. אז בואו ננסה בסייעת הדשמיה, להסביר מה שאנחנו, את הפשט הפשוט של הדברים, מבלי לנסות להבין מה העומק שלהם. יש על זה רייבד, יש על זה גאון מבילנה, יש ביורים על הדברים האלה. בואו נאמר מה שהשכל הפשוט שלנו, בפשט הפשוט. נלך אחורנית. אדר בשנה, אנחנו יודעים. אדר, חודש אדר. מה המזל של החודש הזה? נקי. אז יבנו כבר, את חצי משנה אנחנו כבר יודעים. שהחודש הוא אדר והמזל שלו הוא דגים. מה יש לנו בחודש הזה? החודש הזה כנגד משהו בגוף האדם שנקרא שחוק. שחוק זה לא בדיחות, שחוק זה שמחה. השמחה, החודש הזה הוא חודש של שמחה. מה האות של החודש הזה? האות של החודש הזה זה קוף. זה מה שכתוב כאן. טוב. בא הטור ואומר שאחיו אמר לו ששלושת החודשים הרגלים הם כנגד שלושת האבות. פסח כנגד אברהם, שנאמר לושי ועשי עוגות, שבועות כנגד יצחק וסוכות כנגד יעקב. יעקב נשא סוכותה והבן לו בית ולמקנה עשה סוכות, דברים ידועים. 12 חודשים בשנה כנגד 12 שבטים. איזה חודש כנגד איזה שבט? הוא לא אמר לו. היות והוא לא אמר לו, מכאן השמיים הם הגבול. האם זה לפי סדר הלידה שלהם? או לפי סדר הלידה של בני הגבירה ואחרי זה בני השפחות? האם זה לפי סדר המסעות שלהם? על פי מה? אז על זה יש מחלוקת. רייבד, הארי הקדוש, הגאון מבילנה והבני סוסחו. ארבעה דעות סביב העניין הזה, ויש עוד מדרש אחד. הדמלא יש לנו חמש דעות מה הולך כאן, ויש כמובן לקרוא על כל חודש, בכל הספרים האלה יש כמה מאות עמודים על כל חודש. נו, אז מי שרוצה לקחת את הפרויקט הזה, צריך לקחת שנה, שנתיים, ולעבור על הספרים האלה ולדעת כל דבר, לקשר אותו אל כל דבר. אנחנו בעזרת השם רוצים ללכת לדבר ידוע. לא הרייבד ולא הגאון מבילנה ולא הבני סוסחור, אף אחד לא אומר את מה שנאמר עכשיו, זה מופיע בדורות הבאים. בדורות האחרונים כמה וכמה מפרשים סוברים שהחודש שנקרא אדר מכוון כנגד יוסף. למה מכוון כנגד יוסף? כי המזל של החודש הזה דגים. אם המזל של החודש הזה דגים, הוא מכוון כנגד יוסף. למה? כי דגים לא שולטת בו עין הרע. וגם יוסף בירך אותו יעקב אבינו ואמר לו בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין, אז לא שולטת בו עין הרע. הדמילה יוסף מכוון כנגד חודש אדר. אומרים המפרשים, למה החודש הזה יש בו דגים? באף אחד מהמזלות של הבעלי חיים לא מופיע כפול. מזל שור, מזל תלה, מזל בתולה, מזל סרטן, מזל דלי, יש הרבה מזלות. חוץ מתאומים ומזל מוזניים שאין לך ברירה אחרת, כי אתה לא יכול לשים מוזניים, לשים אחד, כי זה מצנח הפוך. אתה לא יכול לשים אחד, נגיד הוא תאומים. חייב לשים שניים. חוץ מזה, הכל בודד. בתולה אחד, סרטן אחד, לי אחד, שור אחד, לי אחד, הכל אחד. אז מה פתאום דגים זה שניים? אתה יכול לשים דג. אתה לבוא דווקא בזוג. מה דווקא דגים? לא אומרים חיים כמו זוג דגים. אומרים חיים כמו זוג יונים. אז אם היה יונים, היית אומר שתיים. אבל דגים ידוע על כולם שאחד אוכל את השני. האמא אוכל את הילדים שלה, אז מה צריך לשים שניים? אומרים המפרשים, אם זה כנגד יוסף, מובן למה יש שתי דגים. למה? כי יוסף אמר לו יעקב אבינו, אתה יוצא ממניין השבטים. מי אני מכניס במקומך? את מנשה ואפרים. אם ככה אומר המדרש, פעמים שהשבטים הם 12, פעמים שהשבטים הם 13, פעמים שהשבטים הם 14. למה? אם אתה מונה אותם כסדרם, אז זה 12. אם אתה מוסיף את מנשה ואת אפרים, הם 13. אם אתה משאיר את יוסף וגם את השבטים, זה 14. אז ככה יש לך את כל האופציות שישנם. אם ככה אומרים המפרשים, טוב מאוד. חודש אדר הוא כנגד יוסף, למה? כי יוסף מזלו חודש אדר. והיות ויוסף פעמים יוצא ונכנסים מנשה ואפרים, החודש היחיד בשנה שיכול להיות מעובר, איזה חודש זה? חודש אדר. אם זה חודש אדר, אם ככה פעמים שהוא כנגד אחד, הוא כנגד יוסף, ואם הוא כפול, הוא כנגד מנשה ואפרים. עד כאן דברי המפרשים. אז חודש אדר הוא כנגד יוסף. ברוב המפרשים, חודש אדר מכוון כנגד נפתלי. נפתלי, כך מובא ברוב המפרשים. בא ספר אפיקי ים
ומביא בשם הגאון מווילנה, שהחודש הזה מכוון כנגד זבולון. זבולון? למה כנגד זבולון? כי החודש הזה הוא מכוון כנגד השחוק. שחוק זו שמחה. אין לך אחד בשבטים שמופיע בו שמחה חוץ מזבולון. שמח זבולון בצאתך, וישכר בו עליך. היות והשמחה נמצאת בו, לכן החודש הזה מכוון כנגדו. בסדר גמור. עד כאן דברי הגאון מווילנה, פשט נפלא ביותר. אבל החודש הזה, אם הוא כנגד זבולון, מה הוא קשור לדגים? מה? טוב. רבותיי, אז בוא נלך ונלמד גמרא. הגמרא נמצאת במסכת מגילה, בדף ו'. מסכת מגילה, כולם בטח גמרו כבר בדפים האחרונים לקראת פורים. בטח אנשים עושים סיום בפורים בסעודה על מסכת מגילה, מסכת קצרה מאוד. אז ודאי שכולם גומרים אותה, זה כבר בקראת סוף המסכת. בתחילת המסכת, בדף ו', אומרת הגמרא. אמר זבולון לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, לאחי נתת שדות וכרמים. ידוע לכולם שכשהפילו את הגורל על ארץ ישראל, כל אחד קיבל את חלקו בגורל, אף אחד לא יגיד, שמע, לא רוצה, זה לא בשבילי, אני אעשה הפגנה, בוא נעשה טריידין, תן לי 200 דונם פה, אתן לך, אין, נפל לך בגורל הזה שלך, והגורל גם היה מדבר, אומרים חזל, שמע בגורל, הוציאו גורל, הגורל גם דיבר, נפל לו בנחלה. אומר ריבונו של עולם, לאחי נתת שדות וכרמים, הוא מתכוון לנפתלי שקיבל את גינוסר, קיבל שם שדות וכרמים, ולי נתת ערים וגבעות, איזה מקום, אפשר לזרוע שם שום דבר. לאחי נתת ארצות, ולי נתת נהרות וימים. מה אני אעשה עם החוף הזה? מה יש לי לעשות בחוף? חוף, חרדים לא הולכים להתרחץ בים. מה הם צריכים ים? מה, ים? מה אני אעשה בים? גם גברים גבעות וגם ים. מה יש לי? תן לי מקום שאני יכול לזרוע שם, לטעת אילנות. מה, תביא מקום טוב, מה אתה נותן לי גבעות? באותם זמנים לא היו אנשים הולכים לבוידם, שהיה להם צימר למעלה, באיזה מושב למעלה. הוא אומר, פעם תן לי משטח ישר שאפשר לטעת, מה אני אעשה שם על הערי? גם ים הוא לא רוצה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, זבולון, חייך, כולם צריכים לך. מה אתה מדבר? קיבלת מכרה זהב. מה מכרה זהב? שואל זבולון. ממך יצא, תחלת יצא ממך, שנאמר, וספוני תמוני חול. מה זה ספוני תמוני חול? אומרים חז"ל, תני רב יוסף, ספוני זה חילזון, תמוני זוטרית, חול זו זכוכית לבנה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, זבולון, אתה יושב על מכרה זהב, אתה יודע מה יש לך? במקום שלך יוצא חילזון, שנקרא ספוני. הוא נכנס ויוצא שם דג שנקרא בשם ספוני, יוצא אחת ל-70 שנה, ממנו עושים את התחלת, שום יצרן בעולם אין לו את הזכויות על החלזונות האלה חוץ ממך, אתה יודע מה אתה מייצר במפורת יוסף? אחת ל-70 שנה אתה גוזר קופה לחיות 200 שנה קדימה. מה אתה מדבר? מה אתה צריך לעבוד בשדות? אני מייצר לך, היה מביא עד אליך, מגיע לחילזון. חוץ מזה, יש לך טרית. אומר רש"י, טרית זו טונינה. טונה! כל הטונה יבוא אליך במפורת יוסף. אתה יודע כמה כסף אתה עושה מטונה? כל המשלוחי מנות עכשיו, טונות של טונה, נכנסים בתוך משלוחי מנות. איך אמר מפורים אחד, אתה חי במפורת יוסף שנה שלמה, טונה שלך. חוץ מזה אומר, גם החול הלבן, שמנו עושים זכוכית לבנה, גם כן אצלך. רבותה, אתה חי על מכרה זהב, אומר לקדוש ברוך הוא. מה אתה צריך? שדות? יש לך גם חלזונות, ברוך השם, יש לך גם טונה, וגם אתה יצרן של חול לבן, ממנו מייצרים את הזכוכית הלבנה. ברוך השם, אתה מסודר, אומר לו הקדוש ברוך הוא. טוב, ברוך השם. אומר לו זבולון, ריבונו של עולם, מה, יש לי זכויות בלעדיות על החילזון? אנשים יבואו, יוציאו את החלזונות, יקחו הביתה, יעשו להם תחלת. אומר הקדוש ברוך הוא, אל תדאג, אף אחד לא יתחל לך כלום, שנאמר, שם יזבחו זבחי צדק. כמו שבקורבנות אף אחד לא לוקח מגזל, אותו דבר אף אחד לא ייקח שום חילזון, יהיה לך זכויות בלעדיות על הדג הזה שמוציא אותו. אם זה דג או זה שרת, זה מחלוקת של המפרשים. רש"י במקום אחד אומר ככה, במקום אחד אומר ככה, הרמב״ם בהלכות ציציס כותב שזה דג המצוי בים המלח, גם רש"י כותב בשבת שהוא דג קטן. בקיצור, אז יש לו דג אחד קוראים לו חילזון, ויש לו דג אחד שנקרא טונה. חשבתי, אם אומר לנו הגאון מווילנה שחודש אדר הוא כנגד זבולון, אז שאלנו מה זה קשור לדגים? למה דגים? כי יש לו שתי דגים בנחלה שלו.
יש לו מצד אחד יש לו חילזון, ומהצד השני יש לו גם טונה, אז יש לו שתי דגים. יש לו מצד אחד חילזון, מצד אחד טונה, גאון מבינה לא אומר את זה, אז ייתכן שסתם פיפוטי מילטי בעלמא, אבל אם רוצים לקחת את זה, אפשר לצרף אותו גם לעניין. רבותיי, האות הזאת יש לה את האות קוף, זה החודש הזה, קוף. מה זה קוף? אנחנו לא יודעים מה זה קוף, אבל הגמרא במסכת שבס, דף קוף דל, שהגמרא מסבירה כל אחד מהאותיות מה זה מסמל, אומרת הגמרא, קוף מסמל קדושה, קדושה זה הקוף. מאיפה אנחנו יודעים? יש מדרש שנקרא אותיות דרבי עקיבא. במדרש אותיות דרבי עקיבא מובא מה אמרה כל אות לפני הקדוש ברוך הוא, בשעה שהיא רצתה שבא הקדוש ברוך הוא יפתח את התורה. בא עוד קוף, אמר ריבונו של עולם, תפתח בי את התורה, שואל הקדוש ברוך הוא למה? אמרה לו הקוף, מפני שעתידים ישראל לשבח אותך ולומר, קדוש, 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 אז תפתח בי, כי הקדושה באה ממני. אמר הקדוש ברוך הוא, לא, אני לא פותח בך. למה? כי האות קוף מסמלת כללה, ואני לא רוצה לפתוח את התורה בכללה, אלא בברכה. אז באיזה אות הקדוש ברוך הוא פותח את התורה? באות ב' שמסמלת ברכה. רבותיי, יוצא שיש לנו הסבר קוף זה קדושה, ושחוק זה שמחה, ומה יש לנו עוד שמה? יש לנו גם את החודש הזה שמזלו דגים, והוא חודש אדר. אומר לנו הספר אפיקי ים בשם הגאון מווילנה, יוצא שהוא כנגד זבולון, וזבולון סמך זבולון בצאתך, וזבולון הוא מייצר את התחלת. יוצא שהתחלת קשור לחודש אדר יותר מכל החודשים כולם. למה? אומר לה הקדוש ברוך הוא, בחלק שלך יגדל התחלת, התחלת יהיה אצל זבולון, חודש אדר, שושנת יעקב צהלה ושמחה בירותם יחד, תחלת מרדכי, אז החודש הזה חודש אדר, מה הטופ שלו? שמרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות, מה זה לבוש מלכות? הוא יצא עם ציצית שכלולה מתחלת וחור, מתחלת ביחד עם לבן, אז כל המעלה של החודש הזה זה תחלת, ואנחנו רוצים להבין מה זה תחלת. ישנה עוד גמרא שאני לא הולך עכשיו להסביר אותה, אבל מי שרוצה קצת להעמיק בה, יש גמרא במסכת סנהדרין, בדף י' ב', הגמרא שם מביאה על שני שליחים שבאו בשאלה אם אפשר לעבר את השנה שלא בחודש אדר, ושם הגמרא מביאה סיפור, שלחו לי חכמים לרבה, זוג בא מרקת, הגיע זוג מטבריה, טבריה נקראת רקת, כמו שמופיע שם בגמרא במסכת מגילה, ותפסו נשר, ובידם דברים הנעשים בלוז, ומה הניהו תחלת? מה הקשר כאן לתחלת? מה מונח כאן לעיבור השנה? ידוע שמעברים את השנה בחודש אדר, מה זה קשור לתחלת? עוד נושא שקשור לעניין. הפעם הראשונה שהקדוש ברוך הוא מבטיח לנו שיהיה לנו תחלת, זה בשעה שאברהם אבינו, לאחר מלחמת סדום, חוזר בחזרה ומלך סדום מציע לו שלל, אברהם מרים את ידיו למעלה ואומר ריבונו של עולם, הרימותי ידי אל השם כלעליון, קונה שמיים וארץ, אם ייקח מחוט ואצרוך נעל. אומרת הגמרא מסכת סוטה דף י"ז, אמר הקדוש ברוך הוא, אתה אמרת מחוט ואצרוך נעל, חייך שאתן לבניך שתי מצוות, חוט של תחלת בציצית ורצועה בתפילין. יוצא ששם הבטיח כבר הקדוש ברוך הוא את התחלת לאברהם אבינו, ואנחנו רוצים להבין מה מונח בעניין הזה של התחלת. רבותיי, בואו נתחיל. בפרשת השבוע למפטיר אנחנו נקרא פסוקים בפרשת כי תצא. בפרשת כי תצא מצווה הקדוש ברוך הוא למחות את זכר עמלק, מתחת השמיים לא תשכח. מצווה מדאורייתא, כפי שאומרים רוב הפוסקים, המצווה הזאת לכוון, מצוות מחיית עמלק. בפרשת בשלח, פסוקים שנאמר אותם בעזרת השם ביום הפורים בעצמו, ויבוא עמלק להילחם ישראל ברפידים. עמלק בא להילחם ישראל מיד שאחרי שהם עברו את ים סוף. מיד ויחלוש יהושע את עמלק ואת עמו לפי חרב, והקדוש ברוך הוא נשבע. הרימותי ידי אל השם כל עליון, קונה שמיים, סליחה, אומר הפסוק, כי יד על כסיה מלחמה להשם בעמלק מדור דור. כי יד על כסיה, הקדוש ברוך הוא ירים את ידו, אומר רש"י, להישבע בכיסא הכבוד, להיות מלחמה ואיבה עולמית בעמלק. ולמה נאמר כס ולא נאמר כיסא? ולמה נאמר יה ולא נאמר הוויה? אומר רש"י, נשבע הקדוש ברוך הוא שאין שמו שלם ואין כיסאו שלם עד שימחה זכרו של עמלק מן העולם.
רבותיי, הכיסא של הקדוש ברוך הוא לא שלם, הוא נקרא בשם כס ולא כיסא, שמו של הקדוש ברוך הוא נקרא יה ולא הוויה. רבותינו מביאים על זה הרבה פירושים, להסביר כמה וכמה דברים. החידה בספרו צברי שלל כותב, שהנחמה הגדולה שהקדוש ברוך הוא ינחם אותנו, כמו שנאמר בהפטרה של שיבא דנחמתא, אנוכי אנוכי הוא מנחמכם, הוא אומר החידה, כאשר יוכנסו ההי והוו לשם ההוויה, והאלף לכיסא, אז הוא ינחם אותנו. דבר נוסף, אומרים המפרשים, מופיע במהרש"א, כי בחר השם בציון איבה למושב לו. איבה זה א' לכיסא ווה לשם השם. אני רוצה להביא מה שכתוב בספר אבני שוהם של רב לייב שוחר. אנחנו אומרים בכל יום, לדור ודור, הוא קיים, ושמו קיים וכיסאו נכון. אתה יודע מתי יהיה שמו קיים וכיסאו נכון? כשיושלם ה' ו' לשם השם וא' לכיסא. לדור ודור, מלחמה להשם בעמלק מדור דור. לדור ודור הוא קיים, ושמו קיים וכיסאו נכון. מתי? כשהוא, ההי והוו יוכנסו לשם השם, והאלף לכיסא יהיה שמו קיים וכיסאו נכון. זה מה שאנחנו אומרים בכל יום. רבותיי, מה רוצה עמלק? אתם יכולים להסביר לי, ויבוא עמלק וילחם ישראל ברפידים, מה הוא רוצה? עם ישראל יצא עכשיו ממצרים. עם ישראל יצא ממצרים, עבר את ים סוף, אין לו מדינה, אין לו משאבים, על מה מתנהלת מלחמה? על מה? מה אתם רוצים? אומרים חז"ל דבר אחד, עמלק הוא לא ירא אלוקים, זה עמלק. המושג של עמלק שהוא לא פוחד מהקדוש ברוך הוא, זה המושג של עמלק. מה זה אומר לגבינו? רבותיי, שימו לב עד כמה הדברים נפלאים. בשעה שעם ישראל יוצא ממצרים, כל אומות העולם פוחדים מהקדוש ברוך הוא. חיל אחד יושבי פלשת, אז נבלו אלופי אדום, אלי מואב יוחזי מורד, נמוגו כל יושבי כנען. 40 שנה אחרי קריאת ים סוף, אומרת רחב למרגלים ששלח יהושע, עד עכשיו מפחדים ממכם, נמס כל לב מהפחד של עם ישראל. בא עמלק ומה עושה? אומר, אני רוצה להסיר את הפחד הזה שהעולם מפחד מהקדוש ברוך הוא. בשביל מה אתה עושה את זה? מה התועלת שבדבר הזה? בשביל מה אתה עושה את זה? הרי ברגע שאתה תצא להילחם בישראל, יקו אותך. ויחלוש יהושע את עמלק ואת עמו לפי חרב. אז בשביל מה אתה עושה את זה? מה התשובה? עמלק יש לו מלחמה כנגד הפחד מהקדוש ברוך הוא. שלא יפחדו ממנו. זה המלחמה של עמלק. רבותיי, עמלק הוא אנטי הפחד. אם אתה אומר שהמלחמה שלו פוגעת בכיסא, כי הכיסא של הקדוש ברוך הוא לא שלם, אז הכיסא שצבעו תכלת, הוא נפגע כתוצאה מעמלק. יש פגיעה בצבע התכלת של כיסא הכבוד. מאיפה אני יודע שכיסא הכבוד הוא תכלת? כי ים, כי תכלת דומה לים, וים דומה לרקיע, ורקיע לכיסא הכבוד. פירוש הדבר שהצבע של כיסא הכבוד הוא בצבע תכלת. אומר הקדוש ברוך הוא, אין הכיסא שלי לא שלם. אם אתה אומר שהכיסא שלי לא שלם, פירוש הדבר שחסר בצבע של התכלת של כיסא הכבוד. מה זה תכלת? אומר לנו הכלי יקר, הזכרנו אותו בתחילת השיעור. תכלת, פירוש הדבר פחד מהקדוש ברוך הוא. האותי לא תראו נאום השם. אתה לא מפחד ממני? אשר אמרתי אל הים, מה אמרתי לו? שמתי לו חול גבול הים, חוק עולם ולא יעברנו. אתה לא מפחד ממני? הצבע התכלת מסמל את הפחד של הקדוש ברוך הוא. זה הצבע של התכלת. הים הוא בצבע תכלת, והשמיים הוא בצבע תכלת. רבותיי, ממה עומד השמיים בלי לזוז? גמרא, מסכת חגיגה. אומרים חז"ל, בשעה שהקדוש ברוך הוא אמר לשמיים להתפרס, הם עפו, עפו, עפו. ומה הם נעמדו, אומרים חז"ל? מגערתו של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אמר להם, די! לכן נקרא הקדוש ברוך הוא שין דלת יוד. הוא אמר לו, די, הוא אמר לשמיים. יוצא שהשמיים הלכו בלי גבול עד שהקדוש ברוך הוא תחם אותו ואמר לו, די. אז הים עומד מפחדו של הקדוש ברוך הוא ובצבע תכלת. השמיים שעומד מפחדו של הקדוש ברוך הוא צבע תכלת. כיסא הכבוד גם הוא בצבע תכלת, כי הוא מסמל פחד. אומרים חז"ל, אין הקדוש ברוך הוא נותן מלוכה לאדם
אלא אם כן הוא ירא ממנו. שכל מי שירא מהקדוש ברוך הוא נעשה מלך. איפה זה כתוב? אומרים חז"ל, בוא תראה. אברהם אבינו, נאמר עליו, אתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה. ירא אלוקים, מיד אחרי זה, אומרים לנו חז"ל. בשעה שאברהם אבינו חזר מהמלכים, איפה הוא חזר? אל עמק שווה הוא עמק המלך. אומרים חז"ל, רש"י מביא את הדברים. מלמד שהושבו כולם להמליך את אברהם עליהם למלך. אברהם נהיה מלך. למה הוא נהיה מלך? כי אתה ידעתי, כי ירא אלוקים. אומרת התורה על משה רבינו. משה רבינו פחד מהקדוש ברוך הוא. מיד הסתיר את פניו. וירא מהבית אל האלוקים. אתה פוחד ממני, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה תהיה מלך. שנאמר, ויהי בישורון מלך בהתאסף ראשי עם. יוסף הצדיק, מה הוא אומר לאשת פוטיפר? את האלוקים אני ירא. מה הוא נהיה? מלך. יוצא שמי שמפחד מהקדוש ברוך הוא, מקבל מלוכה. הוא יכול להיות מלך, הוא יכול להיות גם אדמור ורב. למה? כי אומר הקדוש ברוך הוא, בי מלכים ימלוכו. מי זה? תלמידי חכמים. מן מלכי? רבנן. רבנן הם מלכים של הקדוש ברוך הוא. רבותיי, כשרואים מלך, מה מברכים עליו? מלך ממלכי ישראל. אומרת הגמרא במסכת ברכות, ברוך שחלק מכבודו ליראיו. שרואה תלמיד חכם, מה מברך? ברוך שחלק מחוכמתו ליראיו. למה אתה אומר יראיו? למה אתה אומר מלך יראיו? למה אתה אומר תלמיד חכם יראיו? לקבל מלכות צריך להיות יראה. אם מלך היראה, אומר הספר זאת ליעקב, אם אין לך יראה, אין לך מלכות. תוצאת המלכות היא תוצאה של פחד. כי מלכות באה כתוצאה מפחד. על מה אתה מלך? מלך שתהיה אימתו עליך, זה סום תשים עליך מלך. המלך פירושו של דבר, שאתה מפחדים ממך. רבותיי, אומרת הגמרא, במסכת שבת, אומרת הגמרא, קוף ממתת, כל ימיו של נבוכדנצר, כל החיים של נבוכדנצר, אומרת הגמרא, לא נמצא שחוק בפי כל בריאה. כל זמן שנבוכדנצר מלך, אף אחד לא חייך מרוב פחד. חייך, מישהו מסבל, אין חיוך מהפחד בפני נבוכדנצר. הוא שלט בכיפה. מופיע ברש"י בספר דניאל, בתחילת ספר דניאל, כשהוא שולח לבקש ילדים שיבואו לשרת אותו, להביא לפניו ילדים אשר אין בהם מום, וטובי מראה, ומשכילים בכל חוכמה, ויודעי דעת, ומביני מדע, ואשר בהם כוח לעמוד בהיכל המלך. ילדים שיעמדו בהיכל המלך, מה זה? אומר רש"י, שהיו אונסים עצמם מן הצחוק, ומן השיחה, ומן השינה, ובפני אימת המלכות מעמידים עצמם כשנצרכים לנקביהם. לא יוצאים לשירותים מרוב פחד. זה נקרא מלך שתהיה אימתו עליך. ממה נובע המלכות? המלכות היא מפחדים ממך את המלך. לכן מלך שמחל על כבודו, אין כבודו מחול. למה? אומרים המפרשים, אם לא מפחדים ממך, אתה לא מלך, איך אתה יכול למחול על כבודך? הכבוד שמעניק למלך הקדוש ברוך הוא נותן לו, וחלק מחוכמתו ליראיו, שחלק מכבודו ליראיו. הכל נובע בגלל היראה. שואלים חז"ל במדרש במדבר הבא, ולמה נקרא שמו של הקדוש ברוך הוא מלך הכבוד? אומרים חז"ל, מלך הכבוד שנותן מכבודו לבשר ודם. הוא מלך שמעניק מהכבוד שלו. למי? למלכים, לתלמידי חכמים, הוא מעניק להם כבוד. אומר המדרש, לא רק זה, גם אנחנו זוכים לזה. למה? אומר המדרש, וחלק ליראיו תכלת בציצית, שהוא מעין כבודו, שנאמר, ונתנו על ציצית הכנף בציצית תכלת, הווי ויבוא מלך הכבוד, שהוא חולק כבוד ליראיו. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את האפשרות ללבוש תכלת בציצית. מה עושה התכלת? מורה ופחד מהקדוש ברוך הוא. אומר הספר חרדים, וראיתם אותו, זאתיות יראתם אותו. הראייה מביאה פחד, הפחד מביא מלכות. אז אם יש לנו תכלת בציצית, זה נותן לנו פחד. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל להבין דבר נפלא. חז"ל אומרים לנו, שעמלק מהו? אנטי פחד, ולא ירא אלוקים, זה עמלק. מה זה לא ירא אלוקים? הוא לא נבהל לא מהקדוש ברוך הוא, ולא מעם ישראל, אז הוא פוגע בכיסא הכבוד, ולכן הכיסא לא מלא.
רבותיי, לא הבאתי את המדרש איתי, אבל בואו ניגש את המדרש בעל פה. אומר המדרש, בשעה שישבו בקבינט אצל אחשוורוש כדי לחתום גזרה על היהודים, ישבו שם כל שרי אחשוורוש הפרטנים ושרי המדינות. עומד המן ואומר, רבותיי, הגעתי לסיכום עם אחשוורוש, הולכים לחסל את היהודים, להרוג אותם בכל מדינות מלכותיך, כולם. אומרים לו כל השרים פה אחד, תגיד, אין לך מה לעשות? אתה לא יודע מה אתה הולך לעשות? מי נוגע במי שנאמר עליו, כי מי גוי גדול אשר לא אלוקים קרובים אליו כשם אלוקינו? אתה הולך להגעת ביהודים? מה קרה לך? בואו ראה, אומרים לו השרים, תראה מה קרה לפרעה. ראית מה קרה לו? בתוך הים, עם השרים, ודם, וצפרדע, מה אתה צריך? חסר לך פה צפרדעים? עזוב אותנו מזה. אמר להם, רבותיי, אמרו לו השרים, סנחריב, אתה זוכר סנחריב? מה עם סנחריב? אתה יודע מה קרה לסנחריב? מה אתה רוצה? אתה מביא עלינו אסונות? מה אתה מתחיל עם היהודים? עזוב אותם. אומרים לו כל השרים. פותח המן העמלקי את דבריו בפני הקבינט, אומר המדרש. אמר להם, אלוהה שטיבע פרעה בים ועשה לישראל ניסים וגבורות, אותו אלוהה שחיסל את סנחריב, כבר זקן. הוא הזדקן. הוא לא באותו אפקט שהוא היה פעם. אין לו כבר את הכוחות. הוא כבר זקן, הוא מבוגר. ואינו יכול לעשות כלום. זהו. הוא כבר זקן, לא יכול לעשות כלום. שכבר עלה נבוכדנצר, והחריב את ביתו, ושרף את היכלו, והגלה את ישראל, ופזרן בין האומות. אם הוא בשיא כוחו, איך אפשר לשרוף לו את הבית? שרף לו את הבית? אין לו בית. את הילדים שלו הוא הגלה, הוא לא עשה כלום. למה הוא לא עשה כלום? אם הוא חזה חזק, עשה לפרעה, עשה לסנחריב, למה הוא לא עשה לנבוכדנצר? מה התשובה? הוא זקן. אם הוא זקן, הוא כבר לא אפקטיבי. אין לו כוחות, לא צריך לפחד ממנו. מה הוא עושה כאן? ולא ירא אלוקים, תפסיקו לפחד מהקדוש ברוך הוא. זה המולק. אם הוא לא מפחד מהקדוש ברוך הוא, אז הוא פוגע במה? בצבע התחלת, שמה מסמל התחלת? פחד. כי האומר לים, את פה תבוא, אותי לא תראו נום השם. השמיים עומדים מגערתו של הקדוש ברוך הוא. אומר החידושי הרים, אומרים על יהודי, הוא ירא שמיים. למה אתה אומר הוא ירא שמיים? הוא מפחד כמו שהשמיים מפחדים מהצעקה של הקדוש ברוך הוא. ככה הוא מפחד מהמצוות של הקדוש ברוך הוא. הולך המלך ומה הוא עושה? מקעקע את הפחד שיש מהקדוש ברוך הוא. אם הוא מקעקע את הפחד שיש מהקדוש ברוך הוא, במה הוא פוגע? הוא פוגע בכיסא הכבוד. רבותיי, מלאכים של הקדוש ברוך הוא נקראים בשם יראים, שחלק מכבודו ליראיו. תלמידי החכמים שנקרא חלק מחוכמתו ליראיו, מנמלכי רבנן, הם נקראים מלאכים. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל להבין דבר נפלא ביותר. 18,500 איש הולכים למשתה בניגוד לדעתו של מרדכי. מרדכי מקבל הזמנה בדיוק כמו כולם. אחשוורוש עושה משתה. כולם מקבלים הזמנה. מרדכי אומר, רבותיי, לא הולכים למשתה. לא הולכים. אמרו לו, מה זה לא הולכים? קיבלנו הזמנה. אתה מעוניין להתחיל איתו עם אחשוורוש? אחשוורוש, אתה מעוניין להתחיל איתו? מה אתה עושה? עושה מסיבה, בשנת שלוש הם הולכו, לא הולכים למשתה. איך לא הולכים למשתה? אמרו לו, מה לא הולכים למשתה? אתה רוצה להתחיל עם אחשוורוש? הוא אדם עם כוחות, הוא הבעל של ושתי, שולט בכיפה, שולט על 127 מדינות. עם מי אתה הולך להתחיל? אמר להם מרדכי, רבותיי, כל זה הולך להיות הצגה ביזיון של בית המקדש, הצגה ביזיון של בגדי כהונה. הוא הולך להחתיא אתכם שם בעריות, אתם הולכים ליפול בתוך מלכודת. אל תלכו! 18,500 איש אומרים למרדכי, כבוד הרב, לא יתערב בפוליטיקה. אל תתערב בפוליטיקה. רבנים, תמשיך לנהל דיון בסנהדרין, אל תתערב בפוליטיקה. אנחנו יודעים מה צריך לעשות.
אם מלך מזמין לסעודה, אתה לא יכול לסרב. אוכל, הוא אמר שיהיה הכל בדץ, אין מה לדאוג. משגיחים יהיה הכל בסדר גמור. אוכל יהיה כשר. אבל איתנו לא מתחילים, לא מתחילים אחשוורוש. 18,500 איש הרימו יד כנגד ראש הסנהדרין, ואמרו לו, לא, אנחנו הולכים למשתה. הלכו למשתה, אומרים חז"ל, אכלו, שתו וקלקלו. חטאו שם בעריות, כמו שכתוב בחז"ל. הלכו למשתה וחטאו במשתה הזה. גם אם נאמר שהאוכל היה כשר, אבל כשר אבל מסריח. הלכו למשתה, נגמר המשתה, חזרו הביתה. שקט מוחלט. כמה שנים היה שקט? האוכל נשרף. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, בשנת שלוש למולכו, עד מתי? כמה שנים? עד 12 שתי מולכו. כמה פער? 9 שנים שקט. אחשוורוש, ברוך השם, בסדר. זרק את ושתי, הביא את אסתר, חיפשו לו אישה, לקח זמן, ברוך השם, הכל בסדר. 9 שנים שקט. פתאום באה גזרה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. כל היהודים ביום אחד לחסל את כולם. כולם ביום אחד. נו, ברוך למרדכי, אמר מרדכי, מה אתה עושה? יש גזרה להשמיד, להרוג. אומר, אתם חברים שלו, לא? הלכתם למשתה, לכו דברו איתו. אתם חברים שלו, הלכתם למשתה, נכון? חשבתם שאם תלכו למשתה הוא יהיה חברים שלכם. הנה, תראה. אם ככה, רבותיי, מה קרה כאן? חוץ מהעניין הזה של הגזרה שהלכו למשתה, היה כאן פגיעה בכבוידום של תלמידי חכמים. היה כאן פגיעה במרדכי היהודי. פגעו במה? בחולק מחוכמוסוי ליריוב. פגעו בנשיא הסנהדרין, 18,500 איש תושבי שושן. אמרו, אתה לא תגיד לנו מה לעשות. אתה לא תגיד לנו מה לעשות, אתה פוגע במי? במן מלכי רבונון. מן מלכי רבונון זה חלק מכיסי הכובויד, שחולק מכבוידוי ליריוב, שחולק מחוכמוסוי ליריוב. הכל בא מצד העירה שלהם. מה זה עירה? עירה זה תחלת. הצבע של התחלת הוא זה שמסמל עירה. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, כאשר עם ישראל גברה מלכותו, והמן נתלה על העץ ביחד עם בניו, 75,000 מתו כולם צאצאי עמלק. מה קרה אחרי זה? כי נפל פחד היהודים עליהם. חזר בחזרה הפחד של עם ישראל על אומות העולם. אז מה קורה כשיש פחד מעם ישראל? הם המייצגים של הקדוש ברוך הוא. אז איזה צבע נעשה בולט יותר בבריאה? הצבע של התכלת שמסמל יראה הוא הצבע שבולט בבריאה. אומר הפייטן, שושנת יעקב צהלה ושמחה. אתה יודע למה? בראותם יחד תכלת מרדכי. חזר כבוד תלמידי החכמים למקומם. כשאותם אנשים אמרו מרדכי צודק, לא היינו צריכים ללכת למשתה. עכשיו הודו בכבודם של תלמידי חכמים. כבודם של תלמידי החכמים התרומם חזרה למעלה. אומר הפייטן, שושנת יעקב צהלה ושמחה, בראותם יחד תכלת מרדכי. אם ככה נוכל בסייעתא דשמיא להבין עוד דבר. הפייטן לא אומר בראותם תכלת מרדכי, הוא אומר בראותם יחד תכלת מרדכי. הזכרנו בתחילת השיעור את דבריו של רב שניאור קוטלר. רב שניאור קוטלר אומר שעם ישראל הוא יפה, אדם הוא יפה כשאתה מסתכל במבט של מקרו. אתה מסתכל ראייה רחבה, אתה רואה תכלת. אם אתה מוצא אחד החוצה, כוס אחד החוצה, הכל דלוח. אומר לנו הפסוק בפרשת וזאת הברכה. ויהי בישורון מלך, בהתאסף ראשי עם יחד, שבטי ישראל. שכולם מאוחדים ביחד, זה היופי של המלכות. שכולם מכירים בכוחה של מלכות. אם אלה הדברים, הפילוג הראשון שהיה בעם ישראל, בעם כשהוא נקרא עם, היה בבניו של יעקב. בניו של יעקב הם נעשו מפולגים בשעה שכינאו ושנאו את יוסף. האחים מקנאים בו ושונאים אותו. אם מקנאים בו ושונאים אותו, מה התוצאה? מוכרים אותו למצרים. הוא מגיע למצרים.
מתי מגיע הרגע שכולם נעשים מאוחדים? כשיוסף אומר, אני יוסף, העוד אבי חי, ויוסף ניגש לכל אחד ומתפייס איתו, ואומר להם, רבותיי, לא עשיתם כלום, אתם חשבתם עליי רעה, אלוקים חשבה לטובה. אומר יוסף הצדיק, האחדות הזאת, הפילוג הזה שנוצר מהקינה והשנאה, הפילוג הזה שנעשה בין האחים, שקינה ושנאה זה סק, אומרים חזל. יעקב אבינו הוא הראשון שלבש על עצמו סק. אומרים חזל, ממנו התחיל הסק, ונמשך אצל בניו, אצל מי זה נמשך? אצל מרדכי. מרדכי המשיך אותו סק שהיה אצל יעקב. מה היה? קנאה ושנאה. הקנאה והשנאה הזאת הביאה פילוג בין אחים. מה הלשון הרע שאומר המן? לדידע לישנא בישא כהמן, אומרים חזל. לשנורא, מה מכפר עליו? איזה צבע מכפר על לשנורא? תכלת מכפר על לשנורא. מה אומר המן? ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בכל מדינות מלכותיך. הם כולם מחולקים בינם לבין עצמם. איזה פירוד יש ביניהם. המן הצליח לעשות מה שלא היה ממתי? משעת מפגש האחים אצל יוסף ואחרי זה במעמד הר סיני. מה היה שם? האחדות הזאת שכולם היו מאוחדים במעמד הר סיני, ואיחד שם ישראל כאיש אחד בלב אחד. אומרת אסתר המלכה, לכנוס את כל היהודים וצומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו, לכנוס את כל היהודים. אומרים המפרשים, כי המן בן המדתה צורר כל היהודים. צורר כל היהודים, יש איזה שני משמעויות. צורר זה מלשון שונא, אבל לצורר יש עוד משמעות. מה המשמעות? מחבר אותם ביחד. המן בן המדתה הצליח ללכד אותנו ביחד. ויהי בישורון מלך בהתאסף ראשי עם יחד שבטי ישראל, כשכולם מאוחדים סביב דבר אחד. סביב מה? סביב כיסא הכבוד, סביב הקדוש ברוך הוא, הכל מאוחד בדבר אחד. זה פירוש הדבר, בראותם יחד תכלת מרדכי, אז התכלת בוערת החוצה, וזה החידוש הגדול של בראותם יחד תכלת מרדכי. אם ככה, שושנת יעקב צהלה ושמחה. הפירוד התחיל בימי יעקב אבינו, שם התחיל הפירוד, בשעה שהשבטים קינו ביוסף והורידו אותו למצרים. מה היה התיקון? בראותם יחד תכלת מרדכי, בזמנים ההם כולם התקבצו להיות ביחד, זה המעלה של התכלת, חזר הפחד מהקדוש ברוך הוא, חזר הפחד מכבוד תלמידי חכמים. נמצאים ברוך השם בשבוע שבו יחול פורים. אני רוצה לומר דבר שכבר אמרתי אותו כמה פעמים, וכדאי לחזור עליו בגלל התועלת הגדולה שכתובה בו. בספר קו היושור, הוא כותב כמדומני או בפרק צדיק וב או בפרק צדיק זין. כותב הבעל הקו היושור, שיום תענית אסתר, ואחרים מביאים שזה גם על יום הפורים נאמר, זה יום שיום מסוגל באופן מיוחד לתפילות. מסוגל מאוד. כותב קו היושור, אדם שניגש לתפילה בתענית אסתר, יאמר את מזמור חבט בתהילים. מהו המזמור? למנצח על הילד השחר. המזמור שאמרה אסתר המלכה לפני שנכנסה, לפני אחשוורוש. וצעקה, קיילי, קיילי, למה עזבתני? כל הפרק הזה צריך ביור. עמדנו עליו כבר כמה וכמה פעמים. אומר בעל קו היושור, אדם שנזקק לישועה, אין לך בדור הזה מישהו שלא נזקק לישועה. אין אחד שלא נזקק. גם מה שנראה לכם מבחוץ, הכל כל כך יפה, כותב כבר הר"ן בדרושים שלו. העולם הזה נקרא נווה התלאות. מבחוץ הכל נראה נווה, מבפנים הכל תלאות. אחד, יש לו ברוך השם אישה, אז אין לו ילדים. אחד יש לו ילדים, אז אין לו אישה. אחד, כל אחד עם הצרות שלו, צריך להסביר מה יש. אחד, רחמנא ליצלן, בתי חולים מלאים עד אפס מקום. קשיי פרנסה, קשיים בחינוך ילדים, חסר מה להתפלל. יום תענית אסתר ויום הפורים, אלה ימים כמו שכתוב להודיע שכל קובעך לא יבושו. כל מי שתולד ביטחונו בקדוש ברוך הוא ואומר ריבונו של עולם, קיילי, קיילי, למה עזבתוני? כל אחד מרגיש ריבונו של עולם, עזבת אותי בעניין של פרנסה, עזבת אותי בעניין של שידוכים. זה היום, זה היום ששערי שמיים פתוחים, כותב בעל קו היושור. להידבק בקדוש ברוך הוא, לומר את המזמור, חבד בתהילים, ולומר ריבונו של עולם, כך אסתר פנתה אליך ואני הקטן, גם אני מצטרף לתפילה הזאת. לנצל את היום של הפורים, יום של הפורים הוא יום עמוס מאוד, מגילה ואחרי זה משלוחי מנות ואחרי זה סעודה. החכם עיניו בראשו,
הוא לא מתחיל את היום בשבע וחצי בבוקר. ארבע בבוקר, עלות השחר, תקום בבוקר, כולם יושנים, אתה רק שומע פיצוצים, אתה נכנס לחרדות. בארבע מתחילים להוציא כולם את הקפצונים הגדולים. הכל מתפוצץ מסביבך ואתה יושב עם תהילים. זה הזמן לפקוט לפני הקדוש ברוך הוא שערי שמיים פתוחים. למנצח על הילד השחר, זה הזמן של עלות השחר. התפילות פועלות, התפילות עוזרות להודיע שכל קובעך לא יבושו. ננצל כולנו את התפילות וננצל תפילה אחת שתועיל לכולנו. אם יבוא משיח צדקנו ויבנה בית המקדש, כולנו נבשע בתשועת עולמים במרב ימינו, אמן ואמן.